אחרי שאנחנו חוזרים מארצות מישראל, מתחתנים, חסכנו קצת כסף, אמרנו אנחנו רוצים ללכת להשקיע בעוד נכס, בקליפורניה לא יכולנו להשקיע, כי המחירים היו גבוהים מדי, היה לנו רק איזה 100,000 דולר, 150,000 דולר, ואמרנו כאילו, אוקיי, אנחנו ניסע, נעשה איזה road trip, נשקיע, היה איזה כמה נקודות שכאילו אמרנו נעבור בהם, גם נטייל וגם נחפש נדלן, וכשנחזור, נחזור ל-LA, והיה לנו איזה תוכנית להקים בכלל עסק של חווה של כלבים וחתולים. של כלבים, סליחה בעיקר, לא פחות חתולים. אבל היינו עושים כזה דוגי דייקר בתקופה שאחרי שפיתרו אותי, וזה נורא, אנחנו נורא אוהבים חיות, גם אני וגם אשתי, וזה היה החלום שלנו. כאילו באותו רגע, אבל זה מה שאנחנו הולכים לעשות. נקנה איזה נשיג משקיעים, נקנה קרקע ונפתח כאילו, נפתח עסק שכזה. טוב, סבבה, אז הכרנו קצת, יש לנו עוד איזה 3 חבר'ה שצופים בנו, אז גם רציתי להגיד תודה שאתם פה, לאורלי, ליה ולנתי, לא יכולים להגיב, אבל הלאה. אוקיי, אז א', אני חושב שזה דווקא מגניב שלכולנו פה יש איזשהו ניסיון בנדלן, כאילו, באתם כבר עם רקע, וזה קצת גורם לי להרגיש שאנחנו כן נוכל לעשות את הקורס הזה קצת ברמה יותר גבוהה ולא התחלתית. קורס, אני קורא לזה קורס, זה לא קורס, זה סדנה. אז אני כן רוצה קצת שנדבר גם על המטרות שלנו מהתוכנית הזאת, וגם קצת כאילו ש... וזה מתחבר קצת לספר הזה שסיפרתי לכם שקראתי, ה-4-Hour Work Week. אבל כשתמשיכו לעלות ברמות, תגיעו לאזור של 50,000, ככה זה היה בזמנו, אז שם הגרף, אם בהתחלה הוא כל הזמן עולה, כשהוא מגיע ל-50,000 הוא בערך מתיישר. ובעצם הגרף בעצם רק איך כמות הכסף שאתה מרוויח משפיעה על רמת העושר שלך. כאילו זה היה נושא הגרף, אז כאילו הכנסה ועושר, ו-50,000 שקל בחודש, זה היה חקר של דולרים וישבו ביניהם, אבל בעצם אמרו כאילו, מעבר לזה זה כבר לא כזה משמעותי, כי אתה בעצם מספק לעצמך את כל הצרכים, פלוס חיסכון, פלוס כל הדברים, מעבר לזה אתה פשוט כאילו זה כבר אין באמת הבדל. ולפי המספר הזה החלטתי, ובאמת, כאילו, אני זוכר ב-4-Hour Work Week שקראתי, הוא ממש דיבר על איך לבנות את זה לפרקים, ואפילו לא סיימתי את הספר הזה, כן? אני לא תחשבו שזה תורה או משהו, אבל היה שם כמה קטעים נחמדים שלקחתי. אז אם אין עוד איזה משהו שאתם רוצים לדבר עליו, או לעלות, אז בואו בעצם נתחיל את השיעור הראשון שלנו. שם אנחנו בעצם נדבר על מציאת אזור, זה החלק הראשון, והחלק השני יהיה בעצם הסוגי עסקאות שאנחנו מתעסקים בהם ושיש. לקחתי בחשבון שאתם תהיו טיפה עם פחות ניסיון, אז אם אתם מרגישים שאני מדבר יותר מדי, או שזה כבר אינפורמציה שהיא לא עדכנית או זה, אתם מוזמנים להגיד לי. בכל מקרה, גם המצגת הזאת, וגם דברים שונים שדיברתי עליהם, כשאני אדבר עליהם, אני אשלח לכם כאילו קובץ עם לינקים שיהיה כאילו הכל, אז לא לדאוג, אף כל האינפורמציה שיש פה כאילו, תהיה לכם זמינה אחר כך. אז אני עכשיו שנייה רוצה לדבר על סוגי אזורים, קצת באופן יותר ספציפי, מדינה, סטייט, ניו יורק, טקסס, קליפורניה, מה שאתם מכירים, יש 50 וכמה מדינות בארצות הברית, תלוי איך אתם סופרים, והדברים שמעניינים אותנו ברמת המדינה, זה שוב, נתונים שנקרא בגוגל על הגירה חיובית, רמת בתי ספר, כל הדברים שמעניינים אותנו, וגם בעיקר ברמת הסטייט מעניין אותנו מה האופי הפוליטי של המדינה, אם זו מדינה אדומה, דמוקרטית, או מדינה כחולה רפובליקנית, והסיבה היא, לא כי נדבר על אג'נדה פוליטית לכאן או לכאן, אבל חשוב להבין שמדינות דמוקרטיות, הן בדרך כלל מדינות יותר עשירות, מדינות אדומות, יש להן הרבה יותר הגבלות, והן בדרך כלל לטובת הדיירים,
שזה במקרה הזה לא אתם, ומדינות כחולות, מדינות רפובליקניות, הן בדרך כלל מדינות יותר זולות. אז שאנחנו מחפשים בגוגל, לזכור, שזה מידע כללי, לזכור שרוב הדברים שתתקבלו בתוצאות הם חיפושים ממומנים, אנשים משלמים על זה כסף, המידע לא תמיד רלוונטי ומדויק, ואתם תצטרכו ללמוד, אם אני אנסה לכם, שוב, אני לא יודע מה הרמת ניסיון שלכם עכשיו, איך להבין מה המידע יותר מדויק, ואיך לקבל אינפורמציה כללית מגוגל, ואחר כך לנסות לעשות הצלבות נתונים עם מידע מנגיד זילו, כדי באמת להבין, אוקיי, זה אזור שמתאים לי להשקיע בו, זה אזור שאני מעוניין להתחיל להסתכל ולאגור ולעבוד עליו כדי למצוא נכסים. אני תמיד אוהב לשים בפילטר של גוגל, אם מישהו לא מכיר, אני יכול להראות את זה אחר כך, חיפושים של מידע שהוא יחסית עדכני, אז כאילו בנדלן, חצי שנה אחורה, כמה חודשים אחורה, מה שקרה לפני שנה לא רלוונטי להיום, תראו מה שקורה עכשיו עם הקורונה כדוגמה. אז זה נגיד טבלה שמראה, בוא נזכר מה זה הטבלה הזאת, את הגודל של, סליחה, את המחירים של הבתים בארצות הברית מאז 1996. אוקיי, אז סתם בוא ניקח לדוגמה את האינפורמציה הזאת, ואנחנו רואים מחירי הבתים בשנת 96 היו בערך 148, ואז כשאנחנו מתחילים לרוץ, סליחה שזה זז כל כך לאט, המחירים עולים, ומי שרוצה לנחש, נשים לב שבשנת, איך 2008, עד פה המחירים עלו, קצת פחות, יש עלייה, 42, 43, 43, 44, פה המחירים התחילו לרדת. זה הוטוויל. למה זה תפוי לעלות בזה אחוז? אין לי מושג, לא נראה שיש פה כלום. אבל אולי פתחו פה איזה נפעל, אולי יש איזה כאילו, יש פה איזה משהו, צריך לבדוק את זה, כאילו זה מעניין. ובדיוק בשיטה הזאת אני מציע לכם כאילו להתחיל לחפש. יש פה המון אינפורמציה שאפשר להוציא. אם התחום שלכם, לא יודע, אתם עכשיו רוצים לעשות נכס לסחירות, ואתם מסתכלים על בתים, על בתים של אזור השלושה, ארבעה חדרים. אתם יכולים לראות באזור הספציפי שבו אתם הולכים להשקיע את את הביקוש לאורך השנים לנכסי שכירות של שלושה חדרים. ושוב, יש פה אינסוף אינפורמציה שאפשר להוציא, מאוד שימושי, בעיקר לשלב הזה של כאילו איפה אנחנו הולכים להשקיע. בואו נראה, אבל כתוב לכם רמת הפשיעה. מישהו גנב אוטו, מישהו פרץ לאוטו, אז זה פשעים שהם יחסית לא קשים. אסולט, מישהו, היו פה תקיפות, גם נותן לכם את התאריכים, סקשואל אסולט, טרף, אגרסיב אסולט, זה דווקא פשיעה נחשבת למוצעת יותר, נשמע האזור הזה. ויש אזורים ממש, אתם רואים כאילו כאן, שזה אזור כאילו שחור כמעט, שפתח פה יש רציחות או אני לא יודע מה, דברים כאילו קשים. האמת שזה לא תמיד תלוי לצבע, אבל צריך כאילו, הרבה פעמים שנסתכלים על נכס ונכנסים לאזור כאילו, צריך ממש לראות מה הרמה של ה... כי אם אני עכשיו משקיע ברנט, נגיד האזור שאני גר בו, הבית שאני עכשיו משקיע בו, שאני גר בו כרגע, אני גר בבניין עם ארבע דירות, ואני גר באחד הדירות ומזכיר את כל השאר, אז... זה אזור שיחסית יש לו פשע גבוה, יחסית, בוא נראה, בוא נראה את זה פה, 8506, גלנקרסט, לאין דלס. זה בית, ש... בוא נראה כמה הוא... זה בית אנחנו קונים, אנחנו בדיוק היום סוגרים את הקנייה עליו, ואנחנו הולכים להוריד אותו ולבנות בית חדש. עכשיו אנחנו מתכננים למכור את הבית הזה במיליון נקודה אחד. עכשיו תראו את הבתי ספר, ותגידו לי איך אפשר למכור בית של מיליון נקודה אחד באזור שהוא כמו האזור שלי, שהבית שווה בערך 250, איך זה הגיוני? וזה הגיוני בדיוק בגלל הסיבה הזאת, שמה שקובע את המחירים זה קומפס. זה מחירים של בתים אחרים שנמכרו באזור.